Sipurul bin Palestinii de Israelit, Iudia și Ayalem Sipur Ahava, Mamash Chazak, Olai Katsar, aval Barega și hi migala Shihu Palestini as Ahava Nefechet upside down. והיא עוזבת אותו ובורחת מהארץ ומכל הלחץ שהיה לה והיא חוזרת 13 שנים אחר כך כי אז ההצגה, התמונה הראשונה בהצגה שלי מתחילה 13 שנים אחרי שהיא חוזרת לחפש אותו ההצגה הזו היא לא על דו-קיום והיא לא אמורה לשנות עמדות של אנשים שנמצאים משמאל או מימין היא דווקא מכוונת בצד היהודי שלה היא מכוונת דווקא לאנשים שהם כן רוצים לתקן כן רוצים לקיים דיאלוג כן רוצים לתת תוקף מחודש למושג שהתעוות דו-קיום בארץ החלטתי לכתוב על סיפור אהבה ולכתוב על מה שקרה בסיפור שלי אני עזבתי את הארץ מלפני 35 שנים. היה לי יחסים עם יהודיות. זה תמיד נשאר איתי ובתוכי, וכתבתי הרבה על זה, אבל אף פעם לא כתבתי מחזה. שיקרת? לא שיקרת. נתתי לך להרגיש כך. חזרת לגל באמצע הלילה לחפש אותי. הייתי מוכן להשתמש בכל תכסיס העמומי שגיעים מוחלך ולשלוף את קסם המדבר האפה ואת אומרת, הו, הנה בחור יהודי נחמד שיש פה משהו בראי אבל הדבר היחיד האמיתי היה בראי זאת האמת אנחנו היום עם קהל ערבי מופיעים בכל מקום בארץ ומופיעים ממש בדרום ובצפון. אנחנו החלטנו להעלות הצגה בשפה העברית, שהקהל דובר העברית ייקח חלק והבנה בחומרים שאנחנו מתעסקים בהם, וזה סוג של דיאלוג שהוא הכרחי לקיום שלנו. אני חושב שזו התחלה טובה שהתיאטרון הערבי מדבר לקהל הישראלי בשפה שלו. אמרת להם, בבית משפט. שאני התחלתי איתך, שאני... בבקשה לא, בבקשה לא, בבקשה לא, אבל חשבת שאני יהודי. אז השגתי את הסכמתך באמצעות שקר. אם הייתי אומר לך שאני ערבי, היית נשארת איתי?